שלום לכולם, אני מראה לכם בעצם את מערכת שיבוץ התלמידים שהכנתי. זאת אפליקציה שהכנתי בעזרת אתר שנקרא Lovable, והוא בעצם מייצר אפליקציות בעזרת AI ואומרים לו מה אנחנו רוצים ואחר כך מדייקים את זה עוד ועוד. אז מה שבעצם רציתי לעשות זה לשים את כל התלמידים שלי שעשו איזושהי הפסקה עצירה בגלל שעברתי דירה, ואני רוצה להכניס אותם למערכת החדשה. אז בניתי את זה בצורה הזאת. קודם כל אני צריכה לבחור פה בין 30 דקות ל-45 דקות, כי זאת השיטה שבה אני עובדת, ולכן אם תשימו לב בעצם יש לי חלוקה של 45 דקות, כדי שזה יאפשר לי את הגמישות הזאת של או 30 או 45 דקות. תכף אני אראה לכם איך זה עובד. בעצם הזנתי מין יומן כזה עם כל החלונות שאני רוצה לעבוד בהם, שאני לא רוצה לעבוד בראשון בבוקר, אני עובדת בשישי בבוקר, אני רוצה לשמור לי יום פנוי בתוך הדבר הזה, או כנראה יום חמישי. הזנתי את כל האפשרויות שקיימות עד השעה 4:15 בעצם, ואז בחלק התחתון, זה כמו שאמרתי לכם במרכאות מחסן מילים, אז שמתי פה בעצם את כמות התלמידים שלי, את כל התלמידים שלי. אז עכשיו אני רושמת למשל מיכל מתמטיקה כיתה א', כדי שתראו שבעצם באמצעות כפתור הוספת תלמיד אני יכולה להוסיף תלמידים, ואני יכולה גם לגרוע תלמידים מהרשימה. עכשיו מה שאני עושה זה כזה דבר, אני לוחצת פה על 30 דקות, לוחצת כאן, מוסיפה את התלמיד שרציתי, בלחיצה נוספת אני בעצם מוציאה אותו ויכולה להכניס תלמיד אחר, בלחיצה נוספת אני בעצם משחררת את המשבצת הזאת. ואותו דבר בעצם אני עושה עם 45 דקות. וככה אני שמה בעצם לב לזה שאני לא אשכח אף אחד, ותמיד, כמו שאמרתי לכם, אני יכולה להוסיף תלמיד ולגרוע תלמיד, ואז יש לי מין סיכום, וכאן למטה גם כן יש לי סיכום של כל התלמידים. תגידו לי מה אתם חושבים על האפליקציה שהכנתי, אשמח לשמוע הערות, אם זה משהו שיכול להיות לכם מעניין, מה הייתם חושבים שכדאי לי להוסיף.